בטח מכירים את המונח הזה שאתה לא יודע מה שאתה לא יודע. הרי קיימות שלוש צורות ידע בעולם הזה, מה שאתה יודע שאתה יודע, מה שאתה יודע שאתה לא יודע, והגדולה מכולה ממה שאתה לא יודע שאתה לא יודע. והיום הגיע אליי להתייעץ בחור צעיר שהולך להיכנס שותף בעסק קיים, הולך למעשה לרכוש חלק ממנו, והוא התייעץ איתי לגבי המחיר של הרכישה ואם בכלל כדאי לו, והתשובה שלי היא כן, כדאי לך לרכוש את העסק. שאלתי אותו על המבנה של העסק שהוא עומד לרכוש, ולמעשה הוא מעריך את השווי של העסק הזה בכ-700 אלף שקלים, שזה לא השווי הנכון, אנחנו הולכים להוריד את המחיר, אבל זו לא הנקודה. שאלתי אותו למה הוא רוכש את העסק, הוא אומר אני רוכש את זה כמבנה תפעולי, כי אני מכאן רוצה למעשה לפתח עסק חדש, גדול יותר, משהו ארצי, ואני צריך את הבסיס של העסק. אמרתי לו, ולרכוש את העסק הרגע, אתה יכול לרכוש אותו בלי קשר בסכום של ה-700 אלף שקלים לצורך עניין? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, אז איך אתה מתכוון לעשות את זה? הוא אומר, אני מתכוון להיכנס לאותו עסק ולעשות את הפעילות מתוכו. הסברתי לו שהוא הולך לעשות טעות שהיא בכי לדורות, ותהיו איתי ואני אסביר לכם למה. למעשה הוא הולך להזריק פנימה את הפוטנציאל והרעיון החדש שיש לו, כולל את ההשקעה, ואותו בעל עסק שלמעשה הוא מזרים לו את ההשקעה, הוא הולך לתת לו בעצם סוג של מניות בעסק החדש, בלי שבעל העסק הזה הזרים שום כסף, בלי שבעל העסק הזה השקיע, הוא למעשה נותן לו את זה במתנה, בלי שאותו בעל עסק בכלל מודע לזה. ואני אסביר מה הפתרון. הפתרון זה לפתוח עוד אישות משפטית נוספת שתקרא לצורך העניין חברת השיווק, ולצורך העניין העסק שהוא קונה תהיה חברת התפעול. חברת התפעול תתפעל את המוצר הספציפי, ובעל העסק שמוכר יקבל את אותם 33% והוא יקבל 66%, אבל בחברה החדשה הוא יהיה 100%, וחברת התפעול נותנת לחברת השירות שירותים. כך שאם חברת השיווק גדלה ובסוף שווה מיליונים, הוא לא צריך לתת מאותם מיליונים 33% לאותו בעל עסק שלא לקח על עצמו את הסיכון, לא הביא את החדשנות, לא הביא את הרעיון, אז למה לתת לו במתנה בעצם אחוזים? אותו בעל עסק שהגיע אליי להתייעצות, פוף, אמר בונה תשמע, לא חשבתי על זה, עוד רגע הייתי נותן לו אחוזים מהרעיון העסקי שלי, בלי שהוא בעצם בכלל מודע לזה שזה מה שאני מתכנן לעשות, פשוט ראיתי אותו כמקור פוטנציאלי להיכנס, ולכן אני קונה אותו עם הידע שלו. אז הנה טיפ קטן, למה כדאי באמת להתייעץ עם יועץ לפני שאתם הולכים לעשות מהלכים עסקיים חשובים? כי באמצעות מבנה חברתי נכון וישות משפטית נפרדת, למעשה הוא לא נותן לו את החלק בעסק החדש, וזה בסדר גמור, הבעל עסק ההוא שבעצם אנחנו קונים אותו בכלל לא מודע לזה, למה לתת לו את זה במתנה? אז חברים, בפעם הבאה שאתם הולכים לעשות עסקה, לקנות עסק או כל דבר אחר, קודם כל תבואו לבדיקה, בדיוק כמו שלוקחים רכב לבדיקה, קחו את העסק שלכם לבדיקה אצל מישהו שמבין בעסקים, ורצוי לא לקחת מישהו שרק יודע להסתכל על הדוחות, אלא מישהו שעזר, יעץ ומכיר את התחום הזה, כי בלי זה זה לא שווה שום דבר. לדוגמה, אחד הדברים שהסתכלתי בדוחות של אותו עסק, יכלתי מיד לדעת באיזה שנה הוא עשה הרבה מאוד שחור, מה לעשות, גם זה אנחנו רואים, באיזה שנה הוא עבד יותר לבד ובאיזה שנה הוא לקח עובדים, ועוד הרבה מאוד נתונים בזכות זה שאנחנו יודעים לקרוא את הדוחות ומכירים את תחום המקצוע. אז חברים, בפעם הבאה שאתם הולכים לקנות עסק, עסק זה לא משהו שאנחנו, מה שנקרא, קונים תפוחים ומקסימום הם לא יהיו טובים, אנחנו זורקים אותם. תלכו, תתייעצו, ואל תתביישו לשלם על ידע, כי זה יחסוך לכם אחר כך הרבה מאוד כסף. יאללה, אנחנו נתראה בשיעורים הבאים, שיהיה לכם יום נפלא. ביי ביי.